ערב טוב ותודה רבה לכל המשתתפים בערב המדעי הזה שנועד להגברת המודעות לסוכרת והסיבוכים שלה. הכבוד הוא שלי להיות המנחה בוובינר זה. אני דוקטור איאד טאהר, אני אנדוקרינולוג, אני בעצם רופא בכיר בית חולים רמב"ם, מרצה בפקולטה לרפואה בטכניון וגם רכז נושא הסוכרת במחוז שרון שומרון בקופת חולים כללית. ואני מודה לאייל, לאגודה הישראלית לסוכרת והעומד בראשה פרופ' נעים שחאדה על ארגון האירוע הזה, כפי שארגנו בעצם הרבה אירועים דומים בעבר, גם לקהל הרחב וגם לרופאים, וגם תודה לספרת הגליל ולחברות התומכות, חברת נובו נורדסק ולאילילי, שתמכו באירוע, ושוב בלי השתתפות ובלי השפעה על התכנים. הערב אנחנו נעסוק בהיבטים חשובים של מחלת הסוכרת והסיבוכים שלה, עם התייחסות להשפעת המתח הנפשי על מחלות אלה. אנו כולנו, וללא ספק, עוברים תקופה לא קלה שמשפיעה על הבריאות הנפשית של כולנו. עבודות קודמות, אגב, הראו אפילו קשר בין מתח נפשי להופעת סכרת, אולם אין אחידות דעים לגבי הקשר הסיבתי בין מתח נפשי לבין ההתחלה של המחלה, אבל עבודות מסוימות הראו שאפילו סכרת סוג אחד מאובחנת יותר בתקופות של מתח. למשל, היו דיווחים על העלייה באבחון סכרת סוג אחד בתקופת המלחמה ביוגוסלביה לפני 30 שנה, ואם דווח על העלייה באבחון סכרת סוג אחד לאחר אירוע טראומטי במשפחה, כגון פטירה בתוך הבית או פרידה בין בני הזוג, שיכולה להשפיע על הילדים. ובנוסף, יש דיווחים על העלייה באבחון סכרת סוג 2 אחרי מצבי סטרס. אם אמרתי שבעצם אין אחידות דעים בין הופעת המחלה והקשר הסיבתי בין הופעת המחלה לבין הסטרס, יש אחידות דעים לגבי השפעת מתח נפשי על איזון סכרת ועל הופעת הסיבוכים של המחלה. לפי כל העבודות, מתח נפשי במצבי סטרס יכולים לגרום לאכילה רגשית, לעלייה בשמנה, וזה משפיע על הסוכר. בנוסף, מתח נפשי משפיע באופן ישיר מסיבות הורמונליות על העלייה בערכי סוכר, וגם משפיע על היצמדות לטיפול ולכן יותר סיבוכים. יתר על כך, הורמונים מסוימים שעולים במצבי סטרס יכולים גם להחיש לרשת העורקים ולהעלות סיבוכים של מחלות לב וכלי דם. לכן מאוד חשוב שנהיה ערים למצב הנפשי שלנו. אולם המצב הנפשי גם יכול להיות מושפע מהסביבה, אבל עדיין כל אחד ואחת מאיתנו יכול לנקוט בצעדים שעשויים להשפיע ולשפר את המצב הנפשי, וזה כן עשוי לעזור לכל אחד מאיתנו לשפר את מצב האיזון של הסוכר ולמנוע את הסיבוכים של המחלה. מכל הסיבות האלה, יש לנו היום חבורה של מרצים נכבדים שאני מכיר אותם באופן אישי, כולם מהשורה הראשונה בארץ, והם ידברו בעצם על הסוכרת והסיבוכים שלה, ויתנו לכולם ולכל הקהל טיפים מאוד חשובים איך בעצם להתנהג עם המחלה במצבים רגילים וגם בתקופה מיוחדת זו. אני אתחיל ואני מתכבד לפתוח את הערב המדעי בהרצאה שיעביר ידידי דוקטור יואל טולדנו. דוקטור טולדנו הוא מנהל ארצי של תחום הסוכרת והאנדוקרינולוגיה בקופת חולים מאוחדת וביחידת אם ועובר במרכז רפואי רבין בלינסון. דוקטור טולדנו פעיל מאוד, אגב, בתחום הסוכרת ובחינוך צוותים רפואיים, וגם פעיל בפעילויות מול הקהל הרחב כדי להגביר את המודעות למחלה וכדי בעצם לצמצם את תופעת הסיבוכים שלה. וההרצאה החשובה שלו תהיה בעצם תחת הכותרת "סוכרת זו לא רק טיפול בסוכר", בואו נדבר על חשיבות הפחתת משקל הגוף. דוקטור טולדנו, הבמה שלך. תודה רבה דוקטור טייר על ההקדמה הלבבית, ושמח מאוד להיות איתכם, ובאמת פעילות מאוד חשובה של האגודה הישראלית לסוכרת. אז באמת בואו נדבר על חשיבות הפחתת משקל הגוף, כי סוכרת זה לא רק טיפול בסוכר, ואתם תשמעו גם בהרצאות הבאות בהקשר הזה. אז אני אתחיל ככה עם כיוון השעון. קודם כל בואו נעמיד את הסוגיה הזאת על המאזניים
במרכאות על המאזניים של המשקל, נראה על מה אנחנו מדברים. אז בואו ניקח חברה שלנו שהגיעה למרפאה, אני אקרא לה ישראל על המקרה הזה, אישה בת 47, יש לה סוכרת מסוג 2, רוב ההרצאה שלי מדברת על סוכרת סוג 2, זאת גם הסוכרת השכיחה באוכלוסייה. יש לה סוכרת יחסית חדשה, רק לפני שנה אבחנו את הסוכרת. הסוכרת שלה לא מספיק מאוזנת, אנחנו עוקבים בדרך כלל כל 3 חודשים אחרי מדד מאוד חשוב לאיזון הסוכר, שזה בדיקת המוגלובין A1C בדם, וככלל היינו רוצים שיהיה פחות מ-7%, אפילו עוד יותר נמוך אם אפשר, ההמוגלובין A1C שלה ממש לא טוב, 8.2% זה לא מספיק טוב. מבחינת משקל אנחנו עוקבים אחרי מדד שבאנגלית קוראים לו BMI, בעברית זה אינדקס מסת הגוף, 30 ומעלה זה נחשב מצב של השמנה, אז יש לה השמנה, יש לה 31, יש לה גם השמנה בטנית, היקף מותן, תכף אני אגיד על זה משהו, הנורמות הן אצל אישה עד 88 סנטימטר, אמנם זה נורמות של אמריקאים, אולי בישראל אין לנו ממש נורמה של ישראלים, אולי לגבי מדינת ישראל זה אפילו יותר נמוך, אז יש לה היקף מותן רחב, יש לה השמנה בטנית, לחץ דם שלה סך הכל מהבחינה הזאת הוא בסדר, אנחנו עוקבים גם, אמרתי, סוכרת זה לא רק סוכר, אנחנו עוקבים גם אחרי למשל שומני הדם. בראש ובראשונה אנחנו עוקבים אחרי הכולסטרול הרע, שזה LDL, מה שאתם רואים בבדיקות דם, תסתכלו על ה-LDL. בעבר היינו שואפים לפחות מ-100, היום אנחנו אפילו שואפים לפחות מ-70 מיליגרם לדציליטר. אם היה אירוע לב, אירוע מוחי, אנחנו אפילו שואפים ליותר נמוך, פחות מ-55. והרבה פעמים באנשים עם השמנה בטנית, עם השמנה, עם סוכרת סוג 2, אנחנו גם רואים עלייה בטריגליצרידים וירידה בכולסטרול הטוב, באישה אנחנו מצפים שיהיה מעל 50, אז יש לנו כולסטרול טוב נמוך 42, והטריגליצרידים מעל 150 זה נחשב גבוה, יש לה 200. אז יש לה סוכרת לא מאוזנת, יש לה השמנה, יש לה הפרעה בשומני הדם. ועל מה אנחנו שמים לב באישה כמו ישראלה שנכנסת למרפאה, אישה שחיה עם סוכרת, אז תדמיינו, דבר ראשון שנכנסים לאוטו, מה אנחנו עושים? אנחנו מפעילים את האפליקציה Waze, נכון? עובדת על טכנולוגיה של GPS, אנחנו רוצים להגיע לאיזשהו יעד מסוים, אז אותו דבר, גם בתחום הסוכרת, אנחנו רוצים לקבוע לאיזה יעדים אנחנו רוצים להגיע. המוגלובין A1C שלה גבוה מדי, היא לא ביעד, המשקל שלה, אנחנו נדבר על זה בהמשך ההרצאה, גבוה מדי. אנחנו רוצים להיות בלחץ דם טוב, הלחץ דם שלה דווקא הוא ביעד, וגם הכולסטרול הרע שלה הוא לא ביעד, הוא גבוה מדי, ה-LDL כולסטרול. זה דבר ראשון. הדברים הבאים, אני קורא לזה סמך סמך סמך, זה לא כתוב אגב בספרי הלימוד, זה איזושהי שיטה פרקטית שמאוד עוזרת ככה למקד את תשומת הלב בביקור. סוג הסוכרת הוא מאוד חשוב, יכול להיות שחלק מהמאזינים כאן, לפעמים אנחנו קצת משנים את סוג הסוכרת, בואו נגיד 5-10% מהאנשים שחשבנו שיש סוכרת מסוג 2, באיזשהו שלב אנחנו מבינים שזה כנראה לא סוג 2, אולי זה סוג 1, אנחנו מגדירים מחדש את סוג הסוכרת, אבל בדרך כלל מה ששכיח שכיח, אם מלכתחילה יש לנו אישה עם השמנה, בסיפור משפחתי של סוכרת, כנראה שיש לה באמת סוג 2. הסמך השני זה סיבוכי סוכרת, זאת אמרתי לכם, זאת אישה עם סוכרת חדשה, רק שנה, אין לה עדיין סיבוכי סוכרת, ומקווה שגם לא יהיו לה, ונדבר על זה בהמשך. ואנחנו מסתכלים על עוד סמך מאוד חשוב, על כל גורמי הסיכון למחלות לב וכלי דם, באנגלית זה נקרא גורמי סיכון קרדיו-וסקולריים. גורמי סיכון למחלות לב וכלי דם, לחץ דם, שומני דם, מעשנת סיגריות או לא מעשנת. ולגבי הטיפול, אל תיבהלו, תסתכלו רק על מה שמסומן בצהוב, אנחנו באנגלית, אני קורא לזה ABCD, מבחינת הטיפול, אנחנו תמיד צריכים לשקול האם לתת טיפול באספירין, היום אנחנו לא ממהרים לתת טיפול באספירין נגד קרישת הדם, אנחנו נותנים את זה בעיקר לאנשים שכבר עברו אירועי לב, אירועים מוחיים, אנחנו מסתכלים על ה-blood pressure, על הלחץ דם, אנחנו מסתכלים על הכולסטרול, כמו שהזכרתי, אנחנו מסתכלים על עישון סיגריות, cigarettes, זה C, A, B, C, ה-D וה-E זה הדיאט והאקזרסייז, מאוד חשוב אורח החיים, אני אגיד על זה גם כמה מילים בהמשך, התזונה ואימון גופני,
אנחנו מקדישים המון זמן בביקורים לשאלות שלכם, אנחנו מנסים לענות על שאלות, איך להתנהג ביום חג וביום צום, ואם הולכים לאירוע משפחתי, מה לעשות עם הסוכרת, איך לקחת את התרופות. אנחנו מנסים ככה לתת לכם הרבה ידע, זה נקרא העצמה. דוקטור ברזילי תדבר אחריי על החשיבות של היצמדות לטיפול התרופתי. אגב, במגפת הקורונה הוספתי וי על הכל, וי זה לדבר איתכם גם על הווקסינס, על החיסונים. חיסון שפעת וחיסונים פנאומוקוקליים לדלקת ריאות, וחיסון לחיסוני קורונה, בואו נראה מה יהיה מגפת הקורונה בסתיו הקרוב. אז אמרנו, מפעילים את ה-Waze, את ה-GPS, יעדי הטיפול, סוג סוכרת, סיבוכי סוכרת, כל גורמי הסיכון הקרדיו-וסקולריים, A, B, C, D, שמים וי על הכל. זה הסכמה ממש כללית לטיפול בסוכרת. אז לגבי ישראלה שהזכרתי מקודם, יש לה המוגלובין A1C לא מספיק מאוזן, אמרתי לפחות פחות מ-7% היינו רוצים, אישה צעירה, בלי סיבוכים, אם לא נטפל, היא בסיכון מאוד גבוה לפתח סיבוכי סוכרת בעתיד, כרגע היא מקבלת כדור מטפורמין, והיא שומרת על תזונה, על אורח החיים ואימונים גופניים סדירים. אז מה הקו הטיפולי הבא? אז קודם כל, לגבי הטיפול הנוכחי, אל תסתכלו צד ימין, כי זה מפחיד, זה כל התרופות לסוכרת. תסתכלו פה בצד שמאל, מה שכתבתי בעברית, בגדול, יש לנו כרגע מבחינת טיפולים תרופתיים, 4 משפחות של תרופות לסוכרת. ואני מתרכז בעיקר בסוכרת מסוג 2. קודם כל, בואו נסתכל, בסוכרת הרי חסר לנו הרבה פעמים את ההורמון אינסולין שמשתחרר מהלבלב, אז אנחנו פשוט יכולים לתת זריקת אינסולין מבחוץ. אם חסר אינסולין, ניתן אינסולין. היום אנחנו לא כל כך ממהרים לתת בסוכרת מסוג 2 זריקות אינסולין, בגלל שיכול להיות תופעות לוואי, תופעת לוואי של נפילות סוכר, היפוגליקמיות, וגם אינסולין לפעמים הוא גורם לבן אדם לנשנש יותר, יש לו אפקט אנבולי, הוא יכול לגרום לצבירת שומן, הוא יכול מאוד להפריע לשמור על משקל הגוף, ואולי אפילו לעלות במשקל. המשפחה השנייה זה תרופות שמשפרות את פעילות האינסולין בגוף. למשל, התרופה מטפורמין או גלוקומין או גלוקופאז' זה תרופה שמשפרת לנו את פעילות האינסולין. זאת אומרת, גם אם אנחנו לא מזריקים אינסולין בחוץ, הלבלב שלנו משחרר אינסולין כל היום, ובעיקר כשאנחנו אוכלים. אז כדי לשפר את פעילות האינסולין, יש לנו תרופות כמו מטפורמין, וזה בעיקר בולט באנשים עם סוכרת בגלל המשקל הגבוה. כשיש משקל גבוה, זה מאוד מאוד מפריע לפעילות האינסולין בגוף. אז יש לנו תרופות שעוזרות לאינסולין לעבוד כמו מטפורמין. המשפחה השלישית, זה שתי המשפחות שאני אדבר עכשיו, זה משפחות של תרופות מודרניות, שקיימות לנו רק ב-10 עד 20 שנה האחרונות, אז זו המשפחה הראשונה. זה התרופות שמעלות את ההורמון שדומה להורמון GLP-1. כשאנחנו אוכלים, המעיים שלנו משחררים הורמון שנקרא GLP-1, ואתם מכירים את התרופות הללו, כמו זריקת ויקטוזה שמזריקים כל יום, או זריקת טרוליסיטי פעם בשבוע, זריקת אוזמפיק פעם בשבוע. יש לנו היום גם בכדור, לא בזריקה, כדור ריבלזוס, שנותנים כל יום. אז התרופות הללו זה תרופות לסוכרת מסוג 2, יחסית חדשות. והתרופות הכי חדשות זה תרופות שגורמות להפרשת סוכר, שאם אתה מוציא סוכר בשתן, אז זה טוב לנו שאתה מאבד סוכר בשתן, יורד הסוכר בדם, אתה גם מאבד קצת קלוריות, אתה מאבד סוכר, טיפה יורד במשקל עם התרופות הללו, אז זה התרופות פורסיגה וג'רארדיאס. אז זה 4 משפחות של תרופות שדיברתי עליהן עכשיו. אז ברוב המקרים היום מה שמקובל, לפי קווי הנחיה בינלאומי לטיפול בסוכרת סוג 2, אנחנו נותנים הרבה פעמים את השלישייה של התרופות, את המטפורמין, עם התרופות האלו שמוציאות לנו סוכר בשתן, פורסיגה, ג'רדיאס, ועם הזריקות או הכדור שדומה להורמון GLP-1. והרבה פעמים ההמלצות הבינלאומיות וגם בארץ, אנחנו נותנים את התרופות הללו והן בעצם קריטיות, אם כבר יש לנו סיבוכי סוכרת כמו אירוע לב, אירוע מוחי, אי ספיקת לב, מחלת כליה כרונית, מאוד מאוד חשוב לתת את התרופות החדשות, את שתיהן או אחת מהן או קומבינציה שלהן, או שיש הרבה מאוד גורמי סיכון לאירועי לב, למחלת כליה, לאירועים מוחיים, לאירועים בכלי הדם, אוקיי? אז אנחנו גם נותנים את התרופות הללו. אם יש לנו מישהי כמו ישראל, שבסך הכל יש לה שנה סוכרת, אין לה סיבוכי סוכרת,
אז ההנחיות אומרות לשים את המיקוד, גם מיקוד חזק על המשקל שלה. אמרנו שיש לה השמנה, יש לה BMI גבוה, אז צריך לשים מיקוד מאוד חזק על משקל הגוף הגבוה. תכף אני אפרט על זה קצת יותר. אז למעשה, אני עכשיו מתקדם עם המעגל. שמנו את הסוגיה על המאזניים, ועכשיו בעצם יש תובנות חדשות ממש מהשנים האחרונות לגבי טיפול בסוכרת סוג 2. ממש לנגד עינינו משתנה לנו הדיסקט. הטיפול התרופתי שאנחנו נותנים כרגע מאוד מאוד מתמקד על סוכרת שכבר יש סיבוכים. היה לך כבר אירוע לב, היה אירוע מוחי, יש מחלת כליה, תיתנו את השילוב של התרופות החדשות שדיברתי עליהן מקודם. אבל בעצם אולי עדיף ללכת יותר מוקדם. למה לחכות שיהיו סיבוכי סוכרת? אולי עדיף לטפל בגורם שהוביל להתפתחות סוכרת וגם מוביל לסיבוכי סוכרת קשים, וזה עודף משקל והשמנה. כי העודף משקל והשמנה גורמים, אמרנו, לתנגודת גבוהה לאינסולין בגוף. תדמיינו בן אדם שאין לו סוכרת, עולה במשקל, הלבלב שלו משחרר אינסולין, האינסולין לא עובד טוב כשיש משקל גבוה, ואז הוא מפתח טרום סוכרת ובסוף הוא מפתח סוכרת. ובאמת היום יש לנו גם תרופות מאוד יעילות שמפחיתות גם סוכר וגם משקל, והרבה פעמים אנחנו לא רצים גם כל כך לניתוחים של קיצורי קיבה וניתוחים בריאטריים, כי יש לנו תרופות יעילות שמורידות מעבר לסוכר, מורידות גם במשקל. תסתכלו רק מה שמסומן בצהוב, לא באנגלית. בעצם משמאל לימין אנחנו רוצים אולי להתערב בשלב יותר מוקדם. כשלבן אדם יש השמנה, יש לו עודף רקמת שומן, הרקמה הזאת חולה, היא גורמת לכל הסיבוכים של השמנה, אני תכף אזכיר כמה. זה גורם למצב של טרום סוכרת, זה מתפתח לסוכרת, ואם יש סוכרת במשך כמה שנים והיא לא מאוזנת, אז אנחנו מפתחים גם סיבוכי סוכרת. אז אנחנו היום רוצים לתפוס את האנשים לא במצב שיש סיבוכי סוכרת, אלא במצב יותר מוקדם לתפוס אותם. שעוד אין סוכרת או כשיש סוכרת חדשה, לא לחכות שנים שיש סיבוכי סוכרת. ולכן אנחנו באמת ממקדים את הטיפול גם בתרופות שמעבר להורדת סוכר גם מורידות במשקל. ובעבר באמת המיקוד שלנו גם היה, דיברתי על GPS וכמה יעד לרדת במשקל. אמרנו לרדת לפחות 5% במשקל, זה באמת, תדמיינו נגיד אם אתה שוקל 100 קילו, אם תרד 5 קילו זה מאוד יעזור לאיזון הסוכרת שלך. אבל אנחנו רוצים גם להשיג מעבר להורדת סוכר, אנחנו גם רוצים למנוע אירועי לב, למנוע אירועים מוחיים, להאריך בעוד כמה שנים את החיים. אז מסתבר לפי מחקרים של 10 שנים האחרונות שלא מספיק ירידה של 5%, אנחנו צריכים יעד ירידה במשקל יותר גבוה, של איזה 10-15% במשקל. אז מה היתרונות לגישה החדשנית הזאת, ששמה את הפחתת המשקל במרכז הבמה? אם אנחנו נצליח לרדת במשקל מלכתחילה, אנחנו נמנע בכלל התפתחות של סוכרת סוג 2. אם כבר יש סוכרת, כמו ישראלה, שיש לה סוכרת חדשה, אולי אנחנו נעלים לה את הסוכרת, זה נקרא רמיסיה, הסוכרת נעלמת. או שאנחנו נאט את הקצב של ההתקדמות של הסוכרת, אם נרד במשקל, זה גם ישפר לנו שאר גורמי סיכון למחלות לב כלי דם, ישפר לנו את הלחץ דם, ישפר לנו את שומני הדם, וגם נצליח למנוע סיבוכים כרוניים של סוכרת לטווח הארוך. אז בעצם הבאתי את הכותרת הזאת באנגלית מאחד מאמרי סקירה מדעיים, שהוא אומר פה באנגלית, אנחנו צריכים לשנות את השיח שלנו בטיפול בטייפ 2, בסוכרת סוג 2. המיקוד היה מאוד על טיפול בסוכר ובסיבוכי הסוכרת, ואנחנו צריכים עכשיו, כיוון שיש לנו גם טיפולים יעילים להורדת משקל, אנחנו צריכים גם לדבר על טיפול באובזיטי, בהשמנה. אז בואו נדבר קצת על יחסי הגומלין של השמנה וסוכרת. אז באחד הכנסים שהלכתי לטיפול בהשמנה, אז ברברה קיידי, היא מנהלת עמותה של ציבור של אנשים שמתמודדים עם השמנה, והיא סיפרה איך כל החיים היא התמודדה עם השמנה, היא הגדירה מאוד יפה את השמנה, אתם יודעים, גם בישראל, ההשמנה באנגלית זה obesity, זה הוגדר כמחלה, זאת מחלה כרונית לצערנו, כמו סוכרת, סוג 2, מחלה מאוד שכיחה, לפחות שליש מהאוכלוסייה, מחלה מורכבת, היא מתקדמת עם הזמן, יש עודף מסת שומן, והמסת שומן הזאת היא הרבה פעמים היא חולה, והיא גורמת לכל מיני סיבוכים, והיא פוגעת בבריאות הגוף.
ולצערנו, אם נסתכל בציר הזמן מצד שמאל לצד ימין, ככל שאנחנו מתקדמים עם הזמן, נגיד אם עליתם במשקל ופיתחתם משקל גבוה, השמנה, עושים דיאטה, יורדים במשקל, מעט מאוד אנשים מצליחים, אולי 1 ל-20 אנשים מצליחים לשמור לאורך השנים על המשקל החדש אחרי דיאטה. רוב האנשים, לצערנו, זה מה שקורה, 19 מתוך 20 אנשים עולים בחזרה במשקל, מנסים עוד דיאטה, ירדו במשקל, אחר כך עולים עוד פעם במשקל, עוד פעם דיאטה. יש אנשים שעושים הרבה דיאטה, זה אפקט היו-יו של ההשמנה לאורך שנות החיים של האדם. ודבר נוסף מאוד חשוב, שאנחנו משתמשים ב-BMI, במדידת המשקל והגובה במרפאות, כמדד הכי טוב לדרגת ההשמנה. מה אנחנו עושים? אתם הולכים לחדר אחיות, האחות מודדת משקל, מודדת גובה במטר, נגיד 100 קילו וגובה 1.70 מטר, אז 100 חלקי 1.70 בריבוע, זה אינדקס מסת הגוף, זה BMI, אוקיי? ה-BMI התקין זה בין 18.5 ל-25, עודף משקל זה נחשב BMI בין 25 ל-30, השמנה זה BMI 30 ומעלה. הבעיה שה-BMI הוא באמת מאוד פרקטי לעבודה היומיומית של כולנו במרפאות, וגם במחקרים משתמשים במדד הזה הרבה. אבל יש אי דיוקים. כי למשל, אם יבוא אלינו, אני יודע, גבר בן 40, מאוד שרירי, ויש לו BMI 30, אז אין לו כל כך השמנה, יש לו הרבה מסת שריר, בגלל זה ה-BMI שלו גבוה. מצד שני, יכול לבוא אלינו בן אדם יחסית רזה, BMI 25-26, ויש לו כבד שומני, יש לו טרום סוכרת, יש לו טריגליצרידים גבוהים, ובעצם אם היינו מודדים לו אחוזי שומן, היינו רואים שהוא לא כל כך רזה, יש לו אחוזי שומן גבוהים. BMI לא נותן לנו את אחוזי השומן ואחוזי השריר בגוף, הוא לא נותן לנו מדידות מדויקות של הרכב הגוף. אז אולי יותר נכון זה למדוד קודם כל את מסת השומן שהיא הכי לא טובה, זה מה שבדרך כלל עושה את כל הסיבוכים של השומן, זה השומן הבטני. הכרס הזאת היא השמנה בטנית או ויסצרלית, אנחנו קוראים לזה. אמרנו שהיקף בטן אצל אישה מעל 88 סנטר זה לא תקין, ואצל גבר מעל 102, אבל זה נורמות של אמריקאים. אז אולי אם נמדוד היקף בוטן, מותן, ונעריך יותר טוב את ההשמנה הבטנית, זה יותר מדויק מאשר למדוד BMI בהקשר של התפתחות סוכרת וסיבוכים של השמנה. הכי מדויק, וזה כנראה זה יהיה בעתיד, אבל זה לא יהיה בשנים הקרובות, זה עיקר, יש לנו רק בכמה מרפאות בארץ, יש לנו כל מיני מכשירים למדידת הרכב הגוף, לדעת בדיוק כמה אחוזי שומן, כמה אחוזי שריר, וזה כנראה הכי מדויק. למשל, פה זה מכשיר שנקרא, בטכנולוגיה שנקראת דקסה, יש מכשירים שנקראים אינבודי, טניטה, ולדעתי עם הזמן, זה ייקח זמן, זה ייקח שנים, אנחנו יותר ויותר נמדוד בצורה יותר מדויקת את כמה מסת שומן, כמה מסת שריר, כמה מסת עצם, תן לנו פרמטרים יותר מדויקים. עוד מיתוס מאוד חשוב, דיברתי על צבירת שומן, והרבה שנים חשבנו שהשומן בעצם זה מחסן של אנרגיה. יש לנו תאי שומן, וגם אם יש לנו בן אדם רזה, יש לו הרי, יש לו גם תאי שומן כאן, יש לו קצת מסת שומן. אנחנו שומרים את השומן הזה למצב של, שנצטרך להשתמש בו. למשל, אם אנחנו צמים הרבה שעות, צום יום כיפור, צום רמדאן, אז אנחנו מפרקים מתאי השומן את השומנים, משתחררות חומצות שומן, הן משמשות לאנרגיה, לתאי שריר למשל, אז זה מאוד עוזר לנו, זה באמת מחסן של אנרגיה, אבל אנחנו הבנו שתאי השומן למעשה זה לא רק מחסן של אנרגיה, למעשה זה גם איבר שמשחרר הורמונים, אוקיי? כמו למשל בלוטת התריס בצוואר, שמשחררת הורמון בלוטת התריס. אז למשל תאי שומן משחררים הורמון שנקרא לפטין. הלפטין משתחרר מהשומן, זורם בזרם הדם, ונקשר למרכזי רעב ושובע במוח, והוא גורם לתחושת שובע. אם לא יהיה לנו לפטין, הבן אדם יהיה מאוד מאוד רעב. יש אגב מקרים שאנשים נולדים ללא לפטין, ומאוד מאוד חולים, ויש השמנה מאוד קיצונית. אמרנו שבראש ובראשונה השומן במרכאות הרע, הלא טוב, שעושה לנו סיבוכים של עליית סוכר, עליית לחץ דם, עליית שומן, זה השומן שאנחנו צוברים בבטן. אבל כשאנחנו צוברים יותר ויותר שומן, הוא גם זולג לרקמות שהוא לא צריך להיות שם. הדוגמה הכי נפוצה זה הכבד השומני. צבירת שומן בכבד. אנחנו יכולים לצבור שומן בין סיבי השריר, שומן סביב התאים בלבלב שמשחררים סביב, ואז זה פוגע בתפקוד הלבלב.
שומן סביב הלב, אז הוא פוגע בתפקוד הלב, יכול גם להצטבר שומן בדפנות העורקים, יהיה לנו יותר סתימות, יותר דלקת בדפנות העורקים, יותר סתימות בדפנות העורקים, יותר אירועי לב, יותר אירועים מוחיים. הדוגמה הטיפוסית זה מחלת הכבד השומני. והרבה פעמים אנחנו, כשאנחנו רואים בן אדם עם ההשמנה, אז אתם שומעים ככה גם בשיחות מסדרון, טוב, נו, אתה, יש לך השמנה, אז זה בגלל שכל המוח שלך שמן, אתה כל הזמן חושב על אוכל. אז מסתבר, למדנו ב-20 שנה, 20-30 שנה האחרונות, שלא כל המוח גורם להשמנה. יש מרכזים, זה תמונה של מוח של אדם, יש מרכזים מסוימים במוח שקשורים להשמנה. למשל, מרכז במוח שנקרא היפותלמוס, יש בתוך ההיפותלמוס מרכזי רעב ושובע, שהם אחראים על תחושת הרעב, תחושת השובע. גם גזע המוח, יש בו איזושהי משמעות לגבי הרעב ושובע, גם קליפת המוח, הקורטקס, החלק הקדמי של קליפת הקורטקס. אז למשל, תסתכל פה בצד ימין, יש לנו מרכז במוח שנותן לנו את תחושת הרעב מול תחושת השובע. יש מרכז במוח שנותן לנו את ההנאה מהאכילה. כמה פעמים אנחנו הולכים לארוחת חג, אנחנו הולכים לחתונה, אנחנו לא רעבים ובכל זאת אוכלים, כי זה עניין תרבותי, אנחנו רוצים ליהנות. דוקטור טהר דיבר הרבה על הלחץ הרגשי ממה שאנחנו עוברים בשנה האחרונה, ויש הרבה אכילה רגשית, וכדי להוריד סטרס אנחנו, יש לנו אכילה רגשית. וגם יש לאכילה, יש חלק התנהגותי, יש מרכז במוח שאחראי גם על החלק ההתנהגותי. מה זה אומר? אני החלטתי שאני רעב, אז מה אני עושה? אני מניע את עצמי ללכת למקרר, פותח את המקרר, שם את האוכל במיקרוגל, מחמם אותו, אני מניע את הגוף לקראת אכילה. אז זה גם מרכז במוח שאחראי לזה. ולמה כל זה חשוב? למה אני מספר לכם את זה? כי ככל שאנחנו לומדים על המרכזים האלו במוח, יום אחד אנחנו גם נדע לתפור תרופות לכל מרכז ומרכז, אולי נוכל לטפל בצורה יותר מדויקת בהשמנה. ויש איזשהו מיתוס שמחלת ההשמנה מתרכזת בשומן בלבד. אז הראיתי לכם שלא, הראיתי לכם שתאי השומן, למשל, משחררים לפטין, הלפטין זורם בדם, כתוב פה באנגלית לפטין, זורם בזרם הדם ונקשר למוח, למרכזים מסוימים במוח, וגורם לתחושת שובע. לא יהיה לפטין, אתה תהיה רעב. למשל, פה יש תמונה של קיבה שמשחררת הורמון שנקרא גרלין, זה הורמון שגם מגיע למוח והוא גורם לתחושת רעב. זה די מדהים. יחסי גומלין בין השומן, בין מערכת העיכול ובין המוח. למעשה, אל תיבהלו מהשקף הזה, יש לנו יחסי גומלין מאוד מאוד מסובכים בין המוח שלנו, בין תאי השומן שלנו בגוף, למשל השומן בבטן, ובין מערכת העיכול, הקיבה, המעי הדק, הלבלב שגם משחרר הורמונים. כל האיברים הללו יכולים לשחרר הורמונים שמגיעים דרך זרם הדם למוח, ובסופו של דבר המוח עושה שקלול כמו איזה מחשב אחד גדול, והוא מחליט כמה אני רעב, כמה אני שבע, כמה אני צריך לאכול, וגם המוח שולט על כמה אנחנו נבזבז אנרגיה, אוקיי? האם אני אהיה יותר יושבני, או אני אהיה טיפוס כזה שמתרוצץ בכל הבית, עקרת הבית שהולכת למכונת כביסה, אחר כך רצה למדיח כלים, רצה לטאטא את המרפסת וכולי. האם מבחינת מחלת ההשמנה היא רק בשומן? לא, לא. כתוב פה באנגלית שמחלת ההשמנה בעצם מתבטאת ב-MMM, שלושת ה-Mים. מחלת ההשמנה פוגעת בהרבה מערכות בגוף. MMM זה קיצור של סיבוכים מטאבוליים, כמו סוכרת, טרום סוכרת, הפרעה בשומני הדם, לחץ דם, אוקיי? סיבוכים מכניים, כמו כאבי, כשיש השמנה, כאבי גב תחתון, כאבי ברכיים, נחירות בלילה ודום נשימה לילי, רפלוקס מהקיבה לוושט, אי נקיטת שתן וסיבוכים מנטליים. מה זה סיבוכים מנטליים? אנשים עם השמנה מתמודדים יותר עם דכדוך, עם דיכאון, עם חרדות. אז בכל זה אנחנו צריכים לטפל אנשים שיש להם סוכרת סוג 2 והשמנה. בואו נסתכל קצת על יחסי הגומלין בין אינדקס מסת הגוף שמבטא, אמרנו BMI מעל 25 זה לא תקין, BMI 30 ומעלה זה השמנה, ובין איזון הסוכרת, בראש ובראשונה המוגלובין ה-A1C. אז לצערנו, ברוב העולם, ברחבי העולם, עדיין רוב חולי הסוכרת יש להם, או לפחות חצי, בוא נגיד, מחולי הסוכרת, יש להם המוגלובין ה-A1C לא מאוזן, מעל 7%. למשל, אם מסתכלים בארצות הברית, משנת 2000 בערך, עד שנת כמעט 2020, ומסתכלים כמה אנשים יש להם
כמה אנשים עם סוכרת, יש להם המוגלובין A1C פחות מ-7, זאת אומרת סוכרת מאוזנת יחסית, לא הצלחנו להשתפר, זה נשאר סביב 50%, זה לא מספיק טוב. חצי מהאנשים לא מספיק מאוזנים. ואם מסתכלים גם כמה אנשים יש להם BMI מעל 25, זה BMI מעל התקין, אנחנו רואים שזה רק הולך ועולה ב-20 שנה האחרונות בארצות הברית, ואנחנו יודעים, כמעט אין בן אדם בארצות הברית שאין לו עודף משקל, BMI מעל, מתחת ל-25, אנחנו יודעים שאנחנו מתמודדים בעולם המערבי עם מגפת השמנה, מגפת סוכרת, כבד שומני, הזכרתי מקודם. אז אנחנו יודעים שככל שה-BMI גבוה יותר, ההמוגלובין A1C היה גבוה יותר, למשל, תסתכלו, ככל שה-BMI עולה מ-25 ל-30, 35, אנחנו מקבלים יותר ויותר אנשים עם המוגלובין A1C מעל 7, לא מאוזן. אז ככל ש-BMI גבוה יותר, ההמוגלובין A1C גבוה יותר, זאת אומרת, סוכרת פחות מאוזנת. וככל ש-BMI גבוה יותר, יש יותר סיבוכי סוכרת, וגם מדדי איכות החיים של חולי הסוכרת היו ירודים יותר, איכות חיים ירודה יותר. מהם האתגרים, אם החלטנו שזה כל כך חשוב לרדת במשקל, מהם האתגרים של הפחתה במשקל? זה לא כל כך פשוט, נכון? אני משער שחלק גדול מכם התמודדו עם משקל גבוה. תסתכלו פה רק בצד השמאלי, יש מחקר מאוד מפורסם שפורסם לפני 10 שנים, שלקחו אנשים עם השמנה וסוכרת סוג 2, ועקבו אחריהם אחרי 10 שנים, אפילו קצת יותר. לחצי מהם, זה מחקר על אלפי אנשים, חצי מהם עשו להם התערבות מאוד מאוד קפדנית של שינוי באורח החיים, תזונה, פעילות גופנית, כדי שירדו טוב במשקל, וקבוצת הביקורת נתנו להם פשוט המלצות מאוד כלליות של אורח חיים. האנשים שקיבלו התערבות מאוד מאוד קפדנית של אורח חיים, תראו, ירדו מאיזה 100-101 קילו, ירדו לבערך 91-92 קילו, זה 10% ירידה, זה מדהים, תוך שנה. אבל מה קרה אחר כך, כשעקבת אחרי זה? כמו שקורה בהרבה דיאטות. אתה לא מחזיק מעמד, ועוד פעם יש עלייה במשקל. אמנם לא הגיעו למשקל המקורי של 100 קילו, אבל לצערנו, אתה לאט לאט אתה מתחיל לעלות בחזרה במשקל. זה קשור למצב שקוראים לו הסתגלות מטבולית. זה קורה כמעט לכל אחד שעושה דיאטה. כשאנחנו במצב של דיאטה, שאנחנו רוצים לרדת במשקל, מה קורה? מסתבר שזה תהליך ביולוגי שקורה כמעט אצל כולם. הקיבה למשל משחררת יותר את הורמון הרעב גרלין. מה אתם אומרים כשעושים דיאטה? שאני רעב. אתה מנסה לשמור על המשקל, אבל אתה רעב, אז אתה לא יכול לשמור על המשקל, כי אתה מתחיל לאכול מחדש. ומסתבר שכשבמצב של דיאטה, השרירים שלנו מבזבזים פחות אנרגיה. אז אתה בעצם, אם אתה מבזבז פחות אנרגיה, זה יקשה לך לרדת במשקל. אז אתה אוכל יותר, אתה מבזבז פחות אנרגיה, אז מה קורה בדיאטה? אתה עולה בחזרה במשקל. קוראים לזה הסתגלות מטבולית, ולצערנו זה מצב שקורה. זאת אומרת, בן אדם לא אשם בזה שהוא עולה בחזרה במשקל בדיאטה. כמובן צריך לשמור על התזונה, על פעילות גופי, כמה שאפשר, אבל יש תהליכים בגוף שמתנגדים לשמירה על המשקל החדש. אתגר נוסף כדי לשמור על המשקל בחולי סוכרת, שחלק מהתרופות לסוגיה אין בעצמן גורמות לעלייה במשקל, כמו זריקות אינסולין שהזכרתי בהתחלה, או כדורים שגורמים לשחרור אינסולין על הבלב, כמו אמריל וגליבטיק, וגם כדור אקטוס, מה יכול לגרום עלייה במשקל. ועוד אתגר, שאנשים שיש להם השמנה וסוכרת גם סובלים יותר מסטיגמה ומאפליה. אנחנו יודעים שלפעמים אנשים מרגישים שמעליבים אותם, לא מדברים אליהם יפה, לא מתייחסים אליהם יפה, זה מוריד לך את המוטיבציה, זה מוריד לך את כל החשק לשתף פעולה בטיפול, בטח עם הצוות הרפואי, אנחנו הרופאים, אחיות וזה, לא נתנו הרגשה נעימה, לא נתנו הרגשה אמפתית, אז פחות שיתוף פעולה, אז באמת מאוד קשה אחר כך לרדת במשקל, זה אתגר מאוד גדול. וגם ברברה קיידי אמרה איך כל החיים היה לה קשה להגיע למרפאות, והרבה פעמים היא נעלבה, והרבה פעמים היא קיבלה הרגשה שאמרו לה, תקשיבי, את גרגרנית, את אוכלת יותר מדי, את לא זזה. הסברתי לכם שיש תהליכים בתוך הגוף שגורמים לבן אדם באמת, כמו הורמון הרעב גרלין, שגורמים לו לאכול, וגם המוח לפעמים הוא גורם לך להיות יותר יושבני. זה לא אומר שאנחנו לא צריכים לנסות לשמור על אורח החיים שלנו. אז מה היתרונות של הפחתת משקל? אז ככל שאנחנו יורדים במשקל, 5% ירידה במשקל, 10% ירידה במשקל, 15% ירידה במשקל, אנחנו יותר ויותר נקבל ירידה בהמוגלובין A1C. במחקר הדיירקט שהתפרסם לפני כמה שנים, זה מחקר שעשו בבריטניה, שלקחו חולי סוכרת טייפ 2 וגרמו להם לרדת במשקל עד כדי אפילו 10 קילו, 15 קילו, ראו שהסוכרת נעלמה
ו-60-70 אחוז מהאנשים שהצליחו לרדת 10-15 קילו, תקשיבו, זה מדהים. אז אותה ישראלה עם סוכרת חדשה, אם היא תצליח לעשות את זה, זה יכול להעלים לה את הסוכרת. אז ככל שפוחת המשקל, משתפרת רמת המוגלובין C עד כדי היעלמות של הסוכרת. ככל שפוחת המשקל, יש הפחתה בשימוש של התרופות בכלל ותרופות לסוכרת בפרט. ככל שאנחנו מצליחים לרדת במשקל, יש עלייה בהיצמדות לטיפול. בטח דוקטור ברזילי תכף תדבר על הצמדות לטיפול, וגם ככל שפוחת המשקל, יש שיפור בגורמי סיכון נוספים למחלות כלי דם, כמו לחץ דם גבוה והפרעה בשומני הדם. אז לגבי היתרונות של התערבות מוקדמת, עד היום וגם היום אנחנו שמים דגש מאוד גדול להתערב מוקדם. מישהי כמו ישראלה שיש לה סוכרת שנה, אנחנו ממש תופסים אותה בשתי ידיים, רוצים לאזן לה את הסוכרת כמה שיותר מהר כדי למנוע את סיבוכי הסוכרת. אבל עכשיו אנחנו הלכנו עוד צעד אחד קדימה, ואנחנו אומרים, לא, בואו נפעיל אפילו התערבות יותר מוקדמת, שהסוכרת חדשה, או אפילו עוד לפני שיש סוכרת, נשים דגש גם על הפחתת המשקל, כדי למנוע התפרצות סוכרת, להביא לנסיגה שלה, אם כבר יש סוכרת חדשה, או לפחות להביא לשיפור ושהסוכרת תתקדם יותר לאט. אז פשוט לשבור את המעגל הזה, לא להגיע למצב שיש לנו סיבוכי סוכרת כרוניים. לטפל יותר מוקדם כשיש השמנה עם סיבוכים של כל התחלואה שקשורה לעלייה ברקמת השומן. אז אני מגיע, זה השקף האחרון, לסוף מעשה במחשבה תחילה. אותה ישראלה, בת 47, עם סוכרת סוג 2, לא מאוזנת, המוגלובין A1C, 8.2 אחוז, סוכרת חדשה, יש לה השמנה BMI 31, עם הפרעה בשומני הדם, היא מקבלת מטפורמין, שומרת על תזונה, פעילות גופנית סדירה, אין לה עדיין סיבוכי סוכרת, נקווה גם שלא יהיה לה, אנחנו נמקד את הטיפול גם בהורדה במשקל, כי כמו שראינו, יש לזה שלל יתרונות נוספים. אנחנו נדבר איתה על ה-GPS, על יעדי הטיפול, על איך אנחנו מונעים סיבוכי סוכרת, נעשה סקירה לסיבוכי סוכרת, נדבר על כל גורמי סיכון למחלות לב וכלי דם. מבחינת ה-ABCD, נשים דגש מאוד גדול על ה-D וה-E ועל ירידה במשקל. זה כבר אמרתי, ויש לנו איזשהו מיתוס שאם התרופות החדשות הן כל כך יעילות, מורידות במשקל, משפרות סוכר, אז אולי אין צריך לשמור על תזונה פעילות גופנית. אני רוצה שתתייחסו לאוכל, לתזונה, כתרופה, כאילו אנחנו רשמנו לכם תרופה. אז מאוד חשוב לשמוע מה הדיאטנית אומרת, מה היא ממליצה, וגם כשאנחנו ממליצים על אימונים גופניים, זה בעצם תרופה. אז גם המזון, גם הפעילות גופנית זה תרופה, ארגוני בריאות בינלאומיים ממליצים לפחות 150 דקות בשבוע פעילות גופנית סדירה. וגם זה לא אומר שאם הסוכר ירד, אם ירדתי במשקל, אנחנו מפסיקים את התרופה. ברור שאתם יודעים מה יקרה אם נפסיק את התרופה. הכל יחזור בחזרה. אז תודה רבה. דוקטור עידן, תודה רבה. הרצאה כהרגלך בעצם ברורה ומצוינת, והבהרת יפה מאוד שסוכרת לא רק סוכר, וחשיבות בעצם התערבות מוקדמת לטיפול בהשמנה, ואפילו אולי יותר מוקדם מהסוכרת, כפרי דיאבטיס, וגם לפני הופעת הסוכרת ולפני הופעת קדם סוכרת, אולי לטפל בהשמנה. אני אציג פה שתי שאלות, אין לנו הרבה זמן, שאלה לגבי הרצאה ושאלה שנייה שהיא כללית. השאלה הראשונה לגבי ההרצאה, מה לגבי הגיל המבוגר? שם הרבה שאלות לגבי הגיל המבוגר והשפעת טיפול לסוכרת שיכול להוריד משקל, או בכלל הורדת משקל בגיל הזה, מה אתה יכול להגיד? שאלה מאוד מאוד חשובה באמת, כי הזכרתי שהתרופות החדשות הן מאוד מאוד, בעיקר התרופות מהמשפחה, שמעלות את רמת ההורמון GLP-1 בדם. הן מאוד מאוד יעילות באיזון הסוכר ובהורדת משקל. וכשאנחנו יורדים במשקל, מתוך 100% הירידה במשקל, בוא נגיד משהו כמו 70-75%, אנחנו יורדים מסת שומן, אבל עוד איזה 20-25% אנחנו מורידים גם ממסת השריר. אז זה לא טוב לנו, זה גורם לבן אדם שיהיה לו פחות כוח שרירים, תפקוד השרירים שלו יורד, ואם הוא בן אדם נגיד בן 70-75, הוא יכול לעשות שברירי, יהיה לו יותר נטייה לנפילות, וגם אם יש פחות שרירים, זה גם קצת מפריע לנו לאיזון הסוכר, כי השרירים גם הם מאוד חשובים לשמור גם על איזון הסוכר בגוף. אז לכן, אנחנו צריכים לעשות הערכה מאוד טובה במרפאה. כל מה שאמרתי, צריך תמיד להתייעץ עם הצוות הרפואי, לגשת לרופא, לדיאטנית,
לאחות, יש לנו יועצים לפעילות גופנית במרפאות, ולקבל את ההמלצות שלהם, מה ההמלצה הכי טובה. אם, בוא נגיד, אם יש לי בן אדם בן 75, ויש לו BMI כזה גבולי 27, לא בטוח שאני אתן לו תרופה כל כך פוטנטית לירידה במשקל. אבל אם יש לו BMI 35, אוקיי, ויש לו כבר סיבוכים קשים של השמנה, בהחלט אנחנו כן נרצה לתת לו תרופה פוטנטית, אבל צריך גם להתייעץ עם הדיאטנית, כן? אני רוצה למשל, כדי לשמר את מסת השריר, אז תודה באמת על השאלה, כי זו הזדמנות להגיד את זה, אז אנחנו רוצים גם מספיק צריכת חלבון בתזונה. אז אתם צריכים ללמוד מהדיאטניות, מה הם אבות המזון, מה זה פחמימות, מה זה חלבונים, ולדעת כמה חלבון ליצור כדי לשמור על השרירים. וכשדיברתי על פעילות גופנית, לא חשוב רק פעילות אירובית. בגיל המבוגר חשוב מאוד גם אימוני התנגדות, אימוני כוח, אוקיי? אז תלכו, תשתמשו בשירות הזה של ייעוצים לפעילות גופנית בקופות החולים, והם ייתנו לכם הדרכה. תודה רבה. יש האמת, יש עוד הרבה שבחים להרצאה, וחלקם שלום יש הקלטה, אני עדיין לא יודע, אני אענה. הייתה שאלה בהתחלה, אומנם היא כללית, אבל הבטחתי שאני אעביר את השאלה אליך, ושוב בקצרה, אם אפשר, האם יש נתונים על השפעת מגפת הקורונה על מספר חולי הסוכרת? אז כן, במהלך המגפה הייתה איזושהי עלייה מסוימת, כן, בשכיחות של חולי סוכרת, אבל זה הלך לכאן ולשם. זה חלק מהאנשים, המגפה עשתה להם טוב, חלק מהאנשים זה לא עשה להם טוב, חלק מהאנשים זה דווקא מיקד אותם, כי סוף סוף הם היו בבית, היה להם סדר יום מאורגן. אבל יותר שכיח היה שאנשים היה להם יותר אכילה רגשית, פחות היה להם סדר יום מאורגן, ואנחנו יודעים שהיו עלייה בשיעורי השמנה, היה גם עלייה מסוימת בסוכרת סוג 2. אגב, זה לא היה הנושא של ההרצאה שלי, אבל גם היה איזושהי עלייה מסוימת בסוכרת סוג 1, היה גם דיווחים כאלו, כן. כן, בגלל הזיהום עצמו, חלקם ייחסו את זה לזיהום. כן. יופי, תודה, אבל תודה אם דוקטור הזכרתם עידנו. קורונה, בבקשה לא לוותר אם יש המלצה על חיסונים, חיסוני קורונה, כי זו קבוצה, אתם קבוצה מועדת ליותר סיבוכים, אז זה קריטי ביותר. כן, בהחלט, יופי, תודה, תודה, היה מדהים, היה מצוין.